י"ז בתמוז, יום צום, תחילת בין המצרים. המשנה אומרת, קרו חמישה דברים בי"ז בתמוז, ואחת מהם זה שמשה רבנו שבה את הלוחות. בסוף החומש, הרש"י האחרון לספר דברים, מזכיר רש"י שמשה רבנו שבה את הלוחות, והקדוש ברוך הוא הסכים לדעת משה רבנו. כתוב אשר שבעת, והגמר הדורש יישר כוח ששבעת. הקדוש ברוך הוא נותן למשה רבנו שכוח גדול על זה שהוא שבה את הלוחות, ואנחנו צמים על זה. הפשט נראה לי שהקדוש ברוך הוא הסכים לדעתו של משה רבנו. הקדוש ברוך הוא הסכים לייצר בעולם הזה מציאות של אפשר להתחיל מהשבר, אפשר לעלות לקדוש ברוך הוא מדעתנו אל דעתו. מן המצר קראתייה, ואינני במרחביה. הקדוש ברוך הוא התחיל לתת לנו אפשרות מתוך השבר, מתוך הצום, מתוך הצרות, לעלות עליו דרגה אחרי דרגה, תשובה אחרי תשובה, גאולה לאט לאט, קימה קימה. ובתוך זה נגיע למרחביה, הגאולה הגדולה והאור הגדול, בהתקשרות עם הקדוש ברוך הוא. צום טוב.